אני רוצה לשבח את אזרחי ישראל. אני חושב שההירתמות של אזרחי ישראל, יהודים וערבים כאחד, היא חשובה מאוד, היא דוגמה לאזרחות טובה, והייתי אומר שישראל במיטבה. ישראל במיטבה. אני רוצה אבל לשמר תודה חמה ומיוחדת ללוחמות ולוחמי האש. אני ראיתי אותם בשטח, וצריך לראות אותם אחרי, אי אפשר להגיד לילה ללא שינה, אחרי לילות ללא שינה, מפויחים, עייפים, מזיעים, ובכל זאת חדורי שליחות, כי הם מגינים על הבית, פשוט כך, על הבית, על הבתים שלנו, לפעמים גם על הבתים של עצמם, אבל על הבתים של כולנו, בשליחות בלתי רגילה, בהתגייסות בלתי רגילה, לפעמים שהם עומדים מטרים, מטר, מאש נוראית, ואני פשוט, איך אומרים, מסיר את הכובע ומצדיע לכולם, אני בטוח שאני עושה את זה בשמכם.